נו, אני יודעת מה אתם חושבים, שפאי לימון זה קינוח מקצועי מדי, 3 שכבות, מלא עבודה. הגיע הזמן שנראה לכם איך עושים את זה בחצי שעה, שלב. זה גם לא ל-44 שקלים אצלי. אז בואו נראה. כמה באמת שווה הביס הזה. כל המתכון כתוב לכם מסודר בתיאור שלב, אז תשמעו את הסרטון. אני הלכתי לאופציה קלה עם ביסקוויטים וחמאה, זאת לכם קרס משגע, 5 דקות בתנור וזה מוכן. לפני שתשימו את הביסקוויטים, שימו לב לשים נייר אפייה וקצת חמאה כדי שלא ידבק. בואו נעבור למילוי של הלימון. שמתי את כל המרכיבים שלי חוץ מהחמאה בתוך סיר, ערבבתי אותם ואז הדלקתי את האש. על אש נמוכה לא מפסיקים לערבב כדי שלא ייווצרו גושים. אחרי 6 עד 10 דקות זה אמור להסמיך לכם. ואז תורידו את זה מהאש ותוסיפו את הקוביות חמאה לאט לאט. אל תפסיקו לערבב את זה, זה יצא מושלם. זהו, לשים בתבנית ולהכניס את זה לפחות שעתיים במקרר. בואו נעבור למרק. לקחתי את החלבוני בתה שנשארו לי והקצפתי אותם עד שהם נראים ככה, הוספתי את המי סוכר עד שהם הגיעו למצב רתיחה כזה. הוספתי לאט לאט במשך 5 דקות של ערבוב וזה יוצא וואו. הוצאתי את הפאי שלי מהמקרר, התייצב ויצא מושלם. אתם יכולים לצף את המרק איך שבא לכם, אתם יכולים גם לזלף אותו. בעזרת ברנר תוך כמה שניות תצא לכם תוצאה מושלמת. שימו לב שהסוג מתכון הזה זה לפאי עשיר קרמי ופחות כמו פאי של תנור. בעזרת השיטה הזאת יהיה לכם פשוט טעם לימוני יותר, עשיר יותר, קרמי. זה פשוט וואו וזה יתחסל בשניות. שם לכם כמה באמת שווה אביס פה בסרטון. וניפגש פה כל מוצא של מתכון אדיר.